שתי עיניים בשנותיך, אל הלב זה שקורא לך. היידה, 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 היידה. טוב חברים, השיעור התחיל. מי לא הכין שיעורי בית? ככה אני אוהבת אתכם. כן, את. המורה, נשבעת לך, לא היה לי זמן. אבל השיעורים ניתנו לפני יומיים. אבל אני אומרת לך שלא היה לי זמן, ששום היה לי תור לפרנץ'. אחר כך נסעתי עם ההורים שלי לקאז'. חזרנו ב-12 בלילה, הטילינג כבר לא עבד בשעה הזאת. ואתמול? אתמול הייתי בפעולה. אחרי הפעולה הלכתי לרופא. אחרי הרופא הייתי בקצרין. לא היה מה לעשות בקצרין, את יודעת, בכל זאת, קצרין. אז חזרתי בטרמפים הביתה, הנהג חטף אותי, ביקש כופר מההורים שלי. אבל הם במינוס, אז הם אמרו לו שיקח אותי, אבל הוא לא רצה. אז הוא השאיר אותי בצומת וואסן, שם הלכתי ברגע למרום גולן. ההורים שלי לא יכלו לבוא לקחת אותי, הם אמרו 8 שקל ליטר דלק, תסתדרי לבד. קיצור, הגעתי שוב ב-12 בלילה. המורה, רדי מזה, את כבר יודעת ההמשך. כן, הרטלין לא עובד בשעה הזאת. גם אני לא לקחתי רטלין. יאללה בלגן.